סרטון חדש שמסביר את המצב בחברון כבר חורך את הרשת, הנה. Why does Israel limit Arabs' access to even a tiny part of Hebron? The answer is simple. Terror. In the place where I stand now, a 10-month-old baby girl, Shalhevet Pass, was murdered by a Palestinian sniper. In the bus stop right over here, a booby-trapped teddy bear was placed with the intention of murdering children waiting for pickup after school. In this marketplace, which was once crowded and busy, there were hundreds of terror attacks against Jews by Arab terrorists. So eventually, in 2001, the army's conclusion, which was also examined and approved by the Israeli Supreme Court, was to create separation between the Jewish and the Arab population. Most store owners, whose shops were closed, received financial compensation or reopened their store in the new business district of Hebron. שלום לכוכבת הסרטון, יושבת ראש תנועת ישראל שלי, שרה עצני. שלום, ערב טוב. ספרי לנו על הסרטון שלך. אנחנו השקנו סרטון חדש על חברון, שהמטרה שלו זה לנפץ את השקרים שבעצם מפיצים ארגונים אנטי-ישראלים וארגוני השמאל הרדיקלי על העיר חברון. הגענו למסקנה אחרי הרבה מאוד זמן ועבודה מאוד קשה שחברון היא נקודה תורפה. היא בעצם חלון הראווה של ארגוני השמאל לישראל. הם בעצם משתמשים בחברון ובמציאות המאוד מורכבת שקיימת בחברון כדי להכפיש את ישראל. אגב, זאת לא בעיה רק של הימין, לא בעיה רק של המתנחלים, זאת בעיה של ישראל. ואנחנו קצת בורחים מחברון, בדיוק כמו אותן סיבות, שהמציאות שם מורכבת, שזה לא מצטלם טוב. והחלטנו להתמודד עם זה. החלטנו לעשות סרטון. ואיזה תגובות את מקבלת על הסרטון הזה? אנחנו קוראים תגובות מאוד חיוביות, גם מארץ, גם מחול. הסרטון הזה לא בא על ריק, הוא בא אחרי באמת מחקר, אולי ניסיון של הרצאות ושיחות עם קבוצות מחול, ובאמת כשמציגים את התמונה המלאה, שהיא מורכבת, היא באמת מורכבת, כשמציגים את התמונה המלאה, בן אדם סקרן ואינטליגנט יודע לשפוט המציאות בצורה קצת אחרת מאשר איך שרוצים שהוא ישפוט בארגוני השמאל. בעצם המלחמה שלכם כאן היא על הנרטיב, על הסיפור כולו. זה לגמרי מלחמה על הנרטיב, זו מלחמה על הנרטיב כבר הרבה מאוד שנים, ולצערי, שוב, חברון היא נקודת תורפה שאנחנו מפסידים בה. אנחנו מפסידים בה, זה לא רק שוברים שתיקה שהולכים לחברון, זה כל ארגוני השמאל, או לא כל, אבל רבים מארגוני השמאל, לוקחים את חברון כתחנה הראשונה שהם מביאים אורח לישראל, ואנחנו פשוט מפסידים בחברון, ואין סיבה, אין סיבה, כי לכל דבר שישראל עשתה בחברון, הייתה סיבה, זה לא נבע לא מהתעללות ולא מדיכוי, זה נבע מטרור, זה נבע ממציאות שהיא מורכבת, ואנחנו רק צריכים להסביר את זה בצורה נגישה, בצורה נורמלית, אבל צריך להסביר. ואם את צריכה לסכם את הסרטון במשפט אחד, מה חשוב לך שידעו על העיר חברון? חשוב לי שידעו שהתמונה שרואים על חברון היא תמונה מעוותת. חשוב לי שידעו שיהודים יש להם כניסה רק ל3% מהעיר, לשאר 97% של העיר אין להם שום כניסה בגלל סכנת חיים. וזה דבר שלא מוצג כיום. ברגע שלוקחים לרחוב אחד והרחוב הזה נראה קצת, מצטלם קצת פחות טוב, אז המציאות נראית באמת קודרת, אבל המציאות היא ממש לא קודרת. בהחלט, שרה עצני, תודה רבה לך. תודה, להתראות.